טוב, שלום וברכה. פרשה הקודמת, פרשת שמות מסתיימת במוישה רבנו שפונה לקדוש ברוך הוא ואומר לו בלשון של תביעה, בלשון קשה, למה הראותה, למה זה שלחתני. המדרש רבה אומר, באותה שעה ביקשה מידת הדין לפגוע במשה. איזה מין דיבור זה? נגיד לקדוש ברוך הוא, למה עשית רע? לקדוש ברוך הוא יש סיבות לכל דבר. משה רבנו ודאי התכוון מתוך כוונות ראויות, אבל הסגנון של המילים. כיוון שראה הקדוש ברוך הוא בשביל ישראל, הוא אומר, כיוון שהקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבנו אומר את הלשון הקשה הזאת בשביל עם ישראל, לא פגע בו מידת הדין. הרב קוק באחד הדרשות שלו בשבעה באלול, יום פטירתו של משה רבנו, מברר מה השתנה בין ההווה אמינא למסקנה. בין ההווה אמינא של מידת הדין לפגוע במשה רבנו לבין המסקנה. וכי בהווה אמינא לא ידע מידת הדין שמשה רבנו אמר את זה בשביל ישראל. כיוון שראה הקדוש ברוך הוא שבשביל ישראל הוא אומר לא פגע בו מידת הדין. ובהווה אמינא מה חשבו? שמשה רבנו אמר את זה בשביל כל מיני סיבות פרטיות, לא בשביל עם ישראל. דברים של הרב קוק נזכרים במועדי הראייה. אומר הרב, יש שתי סוגים שונים של דיבור בשביל ישראל, של דיבור בשביל מישהו אחר. יש דיבור כאילו אתה מבחוץ, ויש דיבור שאתה חלק מזה. הרב ממשיל את זה במשל מתוק לחולה, שהמנתח צריך לנתח אותו. וביחד עם החולה מגיע איזשהו מלווה, קרוב משפחה או חבר שמלווה את החולה. נניח סיטואציה שבה הרופא מתחיל לנתח את החולה, והחולה זועק מכאבים, והמלווה אומר לרופא, די, למה אתה מכאיב לו? תעצור. סביר מאוד שהרופא יוציא אותו מהחדר. אתה מפריע לי לעבודה. אני רוצה לרפא את החולה, ובצורה כזאת אתה לא יכול לרפא אותו. אבל לעומת זאת, אם החולה עצמו יגיד לרופא, איי, זה כואב לי, תפסיק, הגיוני שהרופא יבין שהחולה אומר את זה רק מפאת הכאב, שהחולה לא מתכוון באמת שיפסיק, שהחולה מבין שהרופא עושה את זה לטובתו, ופשוט מחמת גודל הכאב הוא לא מצליח להתאפק. אומר הרב קוק, כך גם ביחס למשה רבנו. מידת הדין סברה שמשה רבנו מדבר פה כמו מלווה של עם ישראל, כמו איזשהו קרוב משפחה שלהם. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רואה שמשה רבנו זועק מתוך הכאב של עם ישראל עצמו. לימוד גדול, עד כמה אנחנו חשים עצמנו חלק מעם ישראל, ואכפתי מכולם. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, תחילת הפרשה, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. פסוק מופלא. ראשית כל הביטוי וידבר אלוקים זה ביטוי חד פעמי בתנך. בדרך כלל זה וידבר השם, וידבר יוד כיו ובקי. אין וידבר אלוקים. שנית, מה כתוב בפסוק הזה? וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו, אני השם. אלוקים מדבר אל משה ואומר לו, אני יוד כיו ובקי. מה כתוב פה בפסוק? מה הפשר? האמירה הזאת. אפשר לומר שהעיקר הוא האלוקים. יש פה חידוש של דיבור אלוקי, של מידת הדין, שמתחבר עם שם יוד כי וו כי. אפשר לומר להפך, שהעיקר הוא השם יוד כי וו כי, והוא מתחבר עם שם אלוקים. רבנו חיים בן עטר, בפירושו אורח חיים, הולך על שני מסביר את הפסוקים על פי שני הכיוונים האלו. נפרט את הדברים. משה רבנו מדבר עם הקדוש ברוך הוא, כמו בן שמדבר עם אבא שלו. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, למה הראות על העם הזה? למה זה שלחתני?
הקדוש ברוך הוא עד עכשיו מתגלה למשה רבנו במידת הרחמים, בשם י' כ' ו' כ', והירא השם אליו. וכיוון שהקדוש ברוך הוא מתגלה למשה רבנו במידת הרחמים, במידת החסד וקביעות, אז משה רבנו גם כן מרגיש קרבה. מרגיש קרבה, אז מרגיש גם יכולת לבוא ולדבר בסגנון של קרבה. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אתה צריך להכיר גם את הצד של המורה. וידבר אלוקים אל משה. הקדוש ברוך הוא דיבר אל משה רבנו בשלב הזה, בדיבור של מורה, שמבטא את הצד של הריחוק, של הדין, של הדיוק הגדול. לומר למשה רבנו, במקום גילה, שם תאר העדה. גם כשיש פנים שוחקות מאת הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים כל הזמן לזכור את הפער הגדול שיש בינינו. את המחויבות המדוקדקת שלנו, את הצורך שלנו להתבטל לפניו יתברך ולאמץ את כל הכוחות לעבודה שלו. לפי הפירוש הזה, העיקר של הפסוק זה, וידבר אלוקים. הדיבור הזה היה דיבור של מידת הדין, של מורה. והתוכן היה, תדע לך, אני השם. אני שפגשת אותי עד עכשיו בפנים השוחקות, בפנים של קרבה, בפנים של חסד, אני גם שייך לצד של המורה. כולנו יודעים שכשיש צרה, חס ושלום, אז התפילות נראות אחרת. פתאום מתפללים ומדקדקים יותר ומכוונים יותר בכל דבר שעושים. והפסוק הזה בא ללמד אותנו שגם כשזוכים להארת פנים ולגילוי שמחה מאת הקדוש ברוך הוא, צריך כל הזמן לאחוז בחבל משני הקצוות, באהבה ובעירה במקביל, ולזכור את המורה הנכון לפניו יתברך. כדברי הגמרא בברכות למד, במקום גילה, שם תהיה רעדה. גם בגילה צריך לזכור את הרעדה לפניו יתברך. אבל ישנו אפשרות נוספת לפרש את הפסוקים בכיוון ההפוך, שהנושא העיקרי פה זה שם י' כ' ו' כ'. החידוש הוא שזה גם שם אלוקות. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, איך אתה מייחס אליי את הרעות? כשאתה אומר לי, למה הרעות על העם הזה? אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, הרעות מגיעות רק מהמעשים של בני אדם. מידת הדין היא נובעת רק כאשר יש חטאים או צורך לבוא ולתקן וליישר. מאיתי ריבונו של עולם מגיע החסד והרחמים. הקדוש ברוך הוא ברא עולם שבו אין מוות. המוות הופיע בעולם רק בעקבות החטא. הקדוש ברוך הוא ברא עולם שבו לא צריך לטרוח לפרנסה. כל הצורך לטרוח זה בעקבות קלילת האדמה אחרי חטא אדם הראשון. רבנו חיים בן עטר מביא מהתנך שכל פעם שמוזכר עונשים, רוע שבא לעולם, הקדוש ברוך הוא כותב אותו בצורה שזה ברור שזה מגיע ממעשי האדם. לדוגמה בשמואל א', למשל, כי מרשעים יצא רשע. בירמיהו פרק ב', תייסרך רעתך. הרעה שאדם עצמו עושה, הוא עצמו מביא לאדם את האיסורים. ישעיה סמך דלד, ותמוגנו ביד אבוננו. כן, האבונות שלנו הם מביאים עלינו את הקושי. ביוב חטא, וישלחם ביד פשעם. לעומת זאת, כשהתנך מזכיר את הטוב, הטוב נצבע כדבר שמגיח ישירות מעת הקדוש ברוך הוא. בתהילים פי-הי, השם ייתן הטוב. במזמור קוף-ממי, שאנחנו אומרים אותו 3 פעמים ביום, טוב השם לכל. אורחיים מדייק את זה גם מגילת איכה. הוא מדייק את העיקרון הזה, שהקושי, האיסורים באים מהמעשים של האדם, לעומת זאת הטוב מגיע ישירות מהשם. במגילת איכה בפרק ג' נזכר, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. מפי עליון לא תצא הרעות, הרעות לא מגיעים מפי עליון, הם מגיעים כתוצאה מהעבירות שלנו. אבל בפסוק שם כתוב, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. נזכר שגם הטוב לא יצא ממנו. אפשר להסביר את זה, חלק מהמדרשים מסבירים את זה, שגם הטוב וגם הרע מגיע ממעשה האדם. אדם בוחר ברע, הקדוש ברוך הוא מייסר אותו, אדם בוחר בטוב, אז
זוכה לטוב. אבל רבינו חיים בן עטר מדקדק פה בפסוק, שהפסוק אומר את הרעות בלשון רבים. מפי עליון לא תצא הרעות. לעומת זאת, לגבי הטוב לא כתוב והטובות, אלא והטוב בלשון יחיד. הוא מסביר שכוונת הפסוק, שהבחירה החופשית של מצוות, זה מגיע מהאדם. זה לא גזרה מעת הקדוש ברוך הוא. זה לא מגיע בישירות מהשם. זה בחירה חופשית של האדם. אבל השכר הטוב, הגמול הטוב, זה מגיע ישירות מהקדוש ברוך הוא. מפי עליון לא תצא הרעות. שום רעות. לא הבחירה של האדם המעשה רע, ולא הגמול הרע. הגמול של האנשים גם מגיע לא מפי עליון, אלא כתוצאה ממעשה האדם. האדם מביא על עצמו את כל הרוע. לעומת זאת, אצל הטוב, כתוב, מפי עליון לא תצא הטוב. הבחירה החופשית של האדם לא יוצאת מפי עליון, אלא היא בבחירה חופשית. אבל הגמול הטוב מגיע ישירות מהקדוש ברוך הוא. ואומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו לפי הפירוש הזה, ואומר, וידבר אלוקים אל משה, ואומר אליו, אני השם. אני השם, אני מביא חסד לעולם. ומה שפגשת את הדין, את האיסורים, זה הכל נובע ממעשי האדם. אם זה מעברות שעם ישראל היו, התנסו עליהם, אם זה מתשלום הגזירת העינוי, לפי הסיבות השונות, אם זה מחוסר אמונה, אם זה קשור לזקנים שהלכו ונעלמו, השתמטו מעל משה רבנו. לסיכום, הפרשה פותחת בפסוק, וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו אני השם. אפשרות אחת להסביר זה שהנושא העיקרי זה האלוקים, שהקדוש ברוך הוא מראה למשה רבנו את היראה, את המורה. הוא אומר לו מה שפגשת עד עכשיו, את שם השם, אל תשכח שיש גם את הצד של המורה. ולפי הפירוש השני, זהו סוג של ביקורת למשה רבנו, סוג של חינוך למשה רבנו, שהרעות מגיעות ממעשה האדם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אני השם, מה שמגיע ממני זה החסד והרחמים. והצד של הדין שפגשת, זה מה שמגיע כתוצאה ממעשי האדם. התורה ממשיכה ומתארת את ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לגאול את עם ישראל. וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, וגם הקימותי את בריתי איתם, לתת להם את ארץ כנען, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל, לכן אמור לבני ישראל, אני אדוני, והוצאתי אתכם וכולי, והצלתי אתכם, וגאלתי אתכם, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוהים, וידעתם כי אני אדוני אלוהיכם. כן? לקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוהים, וידעתם כי אני אדוני אלוהיכם. אומר הרמב"ן, תדעו כי אני השם העושה אותות ומופתים, ואני אלוהיכם ובעבורכם עשיתי, כי אתם חלק השם. כן, הקדוש ברוך הוא אומר שעם ישראל ידעו כי אני אדוני אלוהיכם. אומר הרמב"ן, שנדע שעם ישראל ידעו כי אתם חלק השם. שהקדוש ברוך הוא עושה את כל הניסים עבורנו, ואנחנו שייכים לחלק האלוקי של העולם. אנחנו שייכים להיות העם הייחודי של הקדוש ברוך הוא. הקרבת השם הגדולה הזו, הידיעה הזאת שאנחנו חלק השם, נזכרת בשם קדוש של הקדוש ברוך הוא, שמופיע בפרשה שלנו בפעם הראשונה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ולא ישמע עליכם פרעה, ונתתי את ידי במצרים, והוצאתי את צבאותיי. את עמי בני ישראל מארץ מצרים בשפטים גדולים. שם השם, השם צבאות. שם השם צבאות. והוצאתי את צבאותיי. הגמרא במסכת שבועות למדי מביאה שיש שבע שמות שאינם נמחקים. שבע שמות שהם קדושים שאסור למחוק אותם. והגמרא מביאה מחלוקת, תנאים, האם שם צבאות הוא גם כן אחד מהשמות הללו. הגמרא מביאה לימוד מיוחד, שכשכותבים שם השם, ויש איתו כינוי לפניו או לאחריו, כמו לאלוקים, כאלוקים, או אלוהיכם, עם אותיות סופיות אחרי המילה, הגמרא מביאה ברייתא, האותיות שנסמכות מלפני השם,
אינם נמחקים. הם גם כן שייכים לחלק מהשם הקדוש. מה שאחרי זה נמחק. הגמרא מתארת שאם מישהו התחיל לכתוב שם השם, אבל כתב רק חלק מהשם, שין ד' משדי, א' ד' מאדנות, או צדיק ב' מצבאות, זה נמחק. אבל אם אדם יכתוב את כל השם צבאות, לא מוחקים את השם הזה. רבי יוסי אומר, צבאות כולו נמחק. למה לפי רבי יוסי שם צבאות נמחק, ואין בו קדושה שהוא לא יכול להימחק? שלא נקרא צבאות אלא על שם ישראל. אומר רבי יוסי, שם צבאות על הקדוש ברוך הוא, זה כינוי שאנחנו הצבא שלו, שהוא מנהיג את הצבא שלו, מנהיג את עם ישראל. והוא מביא את הפסוק שלנו, והוצאתי את צבאותיי, את עמי בני ישראל, מארץ מצרים. אומר רבי יוסי, שם צבאות הוא יכול להימחק, כי כל העניין של השם זה לא מצד קודש הבריך הוא בפני עצמו, אלא מצד איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את עם ישראל, שאנחנו נקראים הצבאות של השם. הגמרא מביאה, אמר שמואל, אין הלכה כרבי יוסי. אומר שמואל, הלכה כמו תנא קמא, שגם שם צבאות הוא שם קדוש. שולחן ערוך ביורדיה, סימן ר' ע"ו, פוסק, אסור למחוק אפילו עוד אחת משבעת השמות שאינם נמחקים, ולא מאותיות הנתפלות מאחריהם. הפכתי את הסדר לפניכם, תשימו לב, מה שנזכר אחרי שם השם לא נמחק, כיון כף של לוקחה וכף מם של אלוהיכם. השולחן ערוך מביא את השמות, שם הוויה, אדנות, אל, אלוקה, אלוהים, שדי, צבאות. הטענה של רבי יוסי נכונה, באמת שם צבאות נזכר אצל קודש הבריך הוא על שם, זה שאנחנו הצבא שלו. ולמרות זאת, אנחנו פוסקים שזה שם קדוש. יש פה משהו מופלא, שהשם של קודש הבריך הוא, על שם זה, שמורה על זה, שהוא מנהיג אותנו, הוא עצמו שייך לקדושה. עם ישראל שייכים להיות חלק מהשם הקדוש שלא נמחק. הגמרא במסכת חגיגה, דף ט"ז, מביאה סיפור מעניין, על כמה שנכנסו לפרדס ולא הצליחו לצאת, ורבי עקיבא עלה בשלום וירד בשלום. והגמרא מספרת שגם רבי עקיבא, מלאכי השרת רצו לדחוף אותו, והקדוש ברוך הוא אמר להם, מניחו לזקן זה שראוי להשתמש בכבודי. והגמרא שואלת, איזה פסוק רבי עקיבא דרש, שממנו רבי עקיבא הבין איפה לא לעיין, איפה לא להסתכל, כי זה כבר מקום שמי שמסתכל שם כבר נטרד מהעולם. רש"י מסביר, מיכן הבין מקום השכינה שנזהר שלא הציץ שם. ואחד המקורות שהגמרא מביאה, האפשרויות של מאיפה הוא הבין, איפה לא להסתכל, זה הצעה של ריש לקיש, השם צבאות שמו, אדון הוא בצבא שלו. השם הזה הוא שם שמבטא איפה לא להציץ. איפה הפרעת השכינה שהקדוש ברוך הוא מתגלה בה בעולם, שצריך עם זה זהירות. הרב קוק כותב בישראל ותחייתו, בפסקה ח', השם צבאות הוא השם אלוהי ישראל, וצבאות ישראל צבאות השם הם. יש פה חיבור הדדי. השם נקרא השם צבאות, ואנחנו נקראים הצבא שלו. הרב ציוד הקוק, בשיחות שלו על פרשת שמות, על פרשת וערה, מדגיש שיש פה פלא, פלא, שהשם הקדוש של הקדוש ברוך הוא מתגלה דרך עם ישראל, דרך הצבא של הקדוש ברוך הוא מתגלה השם צבאות. אם חס ושלום עם ישראל במצוקה, או במציאות של שיפלות, אז איך נראה השם צבאות? זה מצב נוראי. השם עצמו, שם הקודש של הקדוש ברוך הוא, הוא עצמו נקרא לישראל ומופיע בתוך עם ישראל. השם הזה של השם צבאות נזכר ביחס לאיך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את כל הפרטים השונים של העולם בצורה מדויקת. כך הרב מסביר בעין היה בשבת ב' סמכתת, שהביטוי צבאות מזכיר לנו את הצבא שאנחנו מכירים בעולם הזה, שהייחודיות של צבא זה שכל החיילים צריכים להקשיב בצורה מדוקדקת למנהיג, לרמטכ"ל, שר הביטחון.
כולם חייבים להקשיב בצורה מדויקת, וזה הכוח שיש לצבא, שכולו מתנהל בצורה מאורגנת ומכוונת ביחד. וכך השם של הקדוש ברוך הוא, השם צבקות, נזכר על שם זה שהוא מנהיג את כל העולם בצורה מפורטת. לכן חנה בתפילה שלה נודרת נדר ואומרת, ותדור נדר ותאמר, אדוני צבאות, אם ראות תראה באוני אמתך וזכרתני, ולא תשכח את אמתך וכו'. חנה כשהיא פונה לקדוש ברוך הוא ומבקשת זרע, היא פונה לקדוש ברוך הוא בשם הזה של השם צבקות, שמורה על זה שהכל מכוון ומדויק ומנוהל על ידי ריבונו של עולם פה למטה. אז אנחנו פוגשים את דברי הרמב"ן שאומר, וידעתם כי אני השם אלוקיכם, אומר הרמב"ן שנדע שאנחנו חלק השם. זה מתקשר לנו לשם הקדוש הזה, השם צבקות שאנחנו מוצאים בפרשה, שנקרא השם על שם הצבאות של עם ישראל. רבי יוסי אומר משהו לכאורה עם סברה ישרה. אומר רבי יוסי, אם כל השם של הקדוש ברוך הוא זה על שם הנבראים, אז זה שם שנמחק. אנחנו פוסקים אבל כתנא קמא, שלמרות שהשם של הקדוש ברוך הוא השם צבקות נקרא על שם עם ישראל, יש פה קדושה כל כך גדולה שיורדת לעולם בתוך עם ישראל, בתוכנו, שהשם הזה עצמו הוא שם שאיננו נמחק. הקדוש ברוך הוא מבטיח לעם ישראל שהוא הולך לגאול אותם. כפי שראינו בפסוקים, הוצאתי והצלתי ולקחתי. והוא מסיים, הקדוש ברוך הוא מסיים עם הבטחה לתת לנו את ארץ ישראל. והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה, אני אדוני. אין ספק שהאיסורים שעם ישראל חווים, הפוגרום שחווינו, המלחמה המופלאה שהקדוש ברוך הוא מנהל היום אצלנו, מעוררים את כולנו לפשפש במעשינו, לשאול את עצמנו לאן אנחנו צועדים, מה אנחנו מחפשים, במה אנחנו בוטחים. וצריך להיזכר שהקדוש ברוך הוא בתוך שפלות מצרים, בתוך המציאות הקשה שם, הבטיח לעם ישראל את הגאולה. מושיט להם את ההנהגה של משה רבנו לבוא ולגאול אותם ולהוציא אותם. גם אנחנו בעשרות שנים האחרונות, 150 שנים האחרונות, זכינו ליהודים שבעומק הגלות האמינו שהם יכולים בסייעתא דשמיא לקום ולהביא למציאות של גאולה. להביא למציאות של שינוי של סדרי תבל מבחינת עם ישראל. להיות מופרדים ומעורבבים בגלות, להיות בקוממיות עם שלטון יהודי. יש מכתב של הרבי הרייץ מחבד, שהוא כותב ביחס לציונות, שזה דברים בטלים, זה לא יעלה לדעת שמשהו מזה יצליח. אין שום סיכוי, זה פתאום מילי באלמה. איך אפשר לחשוב שעם ישראל יצליחו במעשים שלהם, נקום ולהקים מדינה? ועם ישראל, מתוך הקושי הגדול הזה, קמו והאמינו ופעלו פעולות כדי לבוא ולהיגאל. החל בתלמידי הגרא שעלו והתאמצו, אדמור משקלוב שעלה לגליל, מי שיסתכל בספר שלו פאת השולחן יראה בהקדמה שלו שהוא מתאר שכמה וכמה ילדים שלו נפטרו, מתו אחד אחרי השני ממגפה. והוא מתאר שם איך שהוא בוכה ושואל את עצמו, האם זה טוב שעליתי לארץ ישראל, שעליתי לגליל? זה שווה את כל המחיר הזה? והוא כל פעם מחזק את עצמו, שהוא יודע שבזה שהוא עולה לארץ, הוא סולל אחריו הכנה רוחנית להמשך של הגאולה העתידה של עם ישראל. אם מסתכלים על כל העולים, בעליות השונות שעלו, כמה חזון היה להם, כמה אמונה וביטחון, שהם פועלים פעולות משמעותיות. חוזר אלינו היום, אנחנו שזוכים להיות במציאות גאולית של שלטון יהודי, של רווחה גדולה, אנחנו נפסיק לחזות את החזון הזה? אנחנו חס ושלום נפסיק לבטוח ולהתאמץ ולפעול כדי שנגיע לשכלול והמשך של הגאולה?
על אחת כמה וכמה שאנחנו שנמצאים במקום כל כך נעלה מבחינת סדרי הגאולה, צריכים להאמין ולבטוח ולהתאמץ, לקדם קדימה את מדינת ישראל בכל המישורים השונים שלה. להאמין שמדינת ישראל תגיע למצב שרק ידידי עם ישראל יושבים בארץ הקדושה. יש הרבה שאומרים, רגע, אבל איך אפשר? איך אפשרי לשנות את הסדרים? מה תעשה עם כל כך הרבה ישמעאלים שנמצאים פה? אבל יקיריי, זה הרבה יותר קל מאשר החזון שהם חזו לפני עשרות שנים. האמונה וההשתדלות לבוא ולשנות את הסדרים פה במדינה, זה משהו הרבה יותר קל. ואם הם החזיקו באמונה ובחזון, קל וחומר שאנחנו צריכים להחזיק את החזון הזה. להגיע למצב שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו להשמיד את כל מי שפוגע בנו, כל מי שרוצה לפגוע בנו, למדינה שמנוהלת כולה על פי חוקי התורה הקדושים, לחברה ושלטון שמרימים בגאון את הדגל של ייחוד השם בעולם. אנחנו צריכים להיות חדורי חזון, חדורי אמונה וביטחון שאנחנו צועדים לקראת זה ולהתאמץ לשם. ואם מישהו יגיד לנו, רגע, אבל איך אפשר? זה לא ריאלי. צריך לשאול אותו, רגע, ולפני 100 שנים היה יותר ריאלי להקים את מדינת ישראל. וכשתלמידי הגר"א עלו, זה היה יותר ריאלי. אבל עם ישראל דבקים בחזון הזה. זה החזון שנמצא פה בפרשה. שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, הוצאתי והצלתי ולקחתי וראשתי, נתתי לכם את ארץ ישראל מורשה. התפקיד שלנו כבני ישיבה הוא לשמור על החזון הזה, לגדל אותו, לטפח אותו. וזה נעשה על ידי הקודש, על ידי לימוד התורה שאנחנו יושבים ועמלים בה. אסיים במשנה במסכת אבות, פרק ד' משנה י', אומר רבי מאיר, רבי מאיר אומר, הווי ממעט בעסק ועסוק בתורה. מדריך אותנו רבי מאיר למעט בעסקים ולעסוק בתורה. אפשר להבין את דברי רבי מאיר בצורה פשוטה, אם תעסוק הרבה בעסקים לא יהיה לך זמן ללמוד תורה. אבל המהר"ל בצורה שיטתית על פרקי אבות אומר, לא יכול להיות שחז"ל נותנים לנו עצות שכל אחד מהשוק יכול לתת אותו, שכל חכם יכול לתת אותו, בשביל זה הם לא צריכים לכתוב לנו משנה. בוודאי שלחכמנו, זכרונם לברכה, יש פה עצות שנובעות מעומק התורה, משהו שהוא מעבר לעצה פשוטה וקלאסית שכל אחד יודע. אומר המהר"ל, חכמנו אומרים לנו, תמעט בעסק לא כי אתה עצלן, לא כי יש לך מספיק, לא כי אין לך חשק עכשיו לעבוד, אלא תמעט בעסק גם כשאתה רוצה לעסוק בעסק. ולכאורה צריך לעסוק, תמעט קצת במיוחד כדי להתמסר בתורה. כלומר, אומרים לנו חכמנו זיכרונם לברכה, אומר לנו רבי מאיר, מי שרוצה להתגדל בתורה, צריך ברמה מסוימת לפרוש מהחומריות. להתאמץ קצת מעבר לצד הפשוט של העולם הזה, לקראת הרצון לקנות את דבר השם. ולרכוש את הרצון האלוקי שנובע ונמצא בתורה. מה שחכמנו אומרים לנו, שפת המלך תאכל ועל הארץ תישן ובתורה תעמל, זוהי הדרכה עקרונית, שכדי שאדם יקנה תורה, הוא צריך מוכנות נפשית אמיתית לפרוש ברמה כזו ואחרת מענאות העולם, מעינוגי החומריות, כדי להצליח לקנות את העולם הרוחני, הערכי, שהוא נבדל, שהוא מעל החומר. זהו עומק העצה של רבי מאיר. הווי ממעט בעסק ועסוק בתורה, לא רק כעצה של ניצול זמן, של הפניית זמן ללימוד תורה, אלא כעצה עקרונית שאדם צריך לדעת שהגישה לתורה היא באה דרך עמל, עמל של מוכנות להתעלות למקום של רוח, של חוקים, של חוקים אלוקיים, של דבר השם, שנזכה לעמול בתורה, וישועת השם במהרה על כל אויבינו. ערב טוב.